לא יכול להיות שיש טעויות, הייתה פנייה כל מהמחשב. מרגישים טוב בהתנהגות בהימית? שמתנהגים כמו בהימה הם באמת כולם פה, תאמין לי, הם יוצאי עלי קווקז, גרוזינים. אנחנו לא שרים. שם שישים ופה אהרון, אתה עשית הסבר רק של הטמפרטורה והשני לא עשית. קיבלת חצי מתוך 4. אבל מה שעשית נכון? דן, זה שלך. מסי זכה בכדור השעה. אני זכיתי באבן. ונשונים כמעט נפילה להגיד. 20 מתוך 40, עשיתי תרגיל אחד. כמה בקודם? מה? מה זה קודם? 98. היה 60, עד 60, זה לא יכול להיות 60. לא עשיתי. בואו ראית במשחק? תראה מה זה, אתה בוא לטלוויז'ן? ג'ט? אוי אוי. תירגעו חבר'ה. תקשיבו חבר'ה, מה אנחנו עושים היום? אנחנו... מה נשמע? נו חבר'ה, אהרון, זהו, מספיק. חג שמח. עכשיו רציני. רגע, יש פה מסמר בכיסא. אז מה, נפתח את החול. אהרון, אנחנו למדנו חומר אחרון, 2 מערכות. בקרת מהירות מנוע חשמלי ומפלט. לא, זה שנעלו. כן, אז אנחנו חוזרים ואני רוצה מספיק. מספיק. אהרון, אני לא צריך לבקש 10 פעם. לא, זהו. רק פעם שלישית אני פונה. מספיק, תוך זהו. דקה. בבקשה. אז אנחנו נחזור על 2 מערכות האלו בשיעור הבא, אנחנו נכתוב את נעשה בוחן עליהם. יש לנו. צריך להפסיק. זה כבר עובר את הטעם טוב. טוב, בסדר. יש לזה בואו טעם שימו לב, חבר'ה. מערכת בקרת מהירות מנוע. מגבר. מה זה? זה גניחה. וחיישן מהירות. חיישן מהירות טכומטר. UR, UV, נילי, שתמיד UR, UV, חבר'ה מספיק עם הצחוקים, זה באמת. תקשיבו, נו חבר'ה, תקשיבו. מגביר למנוע, מה אתה מגביר? איך מערכת פועלת? מהירות גדולה, יש לנו תקשיב. אהרון, עוד פעם, אתה הצלחת כבר 3 פעמים, זה מספיק. ושל אתה מה? מבין שזה מאוד לא בסדר? אתה מבין את זה? צודק. כשבן אדם אומר מילה, הוא צריך לעמוד בה. כן. הנה אני כותב. לא, אתה תפסיק לשחק. זה? כן. זה לא משחק. פלאפון. כן. בסדר. לא.